שלום לכולם, שמי שרון זיו ביימן. אני פסיכולוגית קלינית, מנהלת את מכון מפרשים לחקר והוראת הפסיכותרפיה באקדמית תל אביב יפו. אני אשוחח היום עם איילת שמואל, שהיא עובדת סוציאלית קלינית ומנהלת את מרכז חוסן הבינלאומי בשדרות. ואנחנו רוצים ככה לשוחח על המלצות, כלים, משאבים לאנשי מילואים ואנשים אחרים שבמסגרת תפקידם נחשפו לתמונות זוועה, תמונות מטלטלות, ולאחר מכן חזרו הביתה, מנסים לחזור לאיזושהי שגרת חיים, וצריכים להכיל את המראות הקשים שאליהם הם נחשפו. ברור שזה אנשים שונים שמגיבים בצורה שונה, אין תגובה אחת, יש כאלה שמצליחים כאילו להתגבר על זה, לשים את זה בצד, יש כאלה שלא, אבל אנחנו רוצים לשמוע מהילד שהיא מומחית לחוסן, על כלי ההתמודדות, איך נכון להתמודד, ואיילת, אם את יכולה להתייחס בבקשה גם לכאלה שמצליחים בקלות לשים את זה בצד, אם יש לך המלצות בשבילם, וגם כאלה שזה רודף, נכנס לחלומות, מפריע לשגרה. בסדר. טוב, תראו, אני רוצה רגע לעשות סדר, אני רוצה שנעשה את זה ככה קצר, קולע ופרקטי. בסדר? כי לאנשים אין מצבים היום לראות סרטונים יותר מדי ארוכים. אז אנחנו רוצים רגע למקד את זה. אחד הדברים הכי חשובים במה ששומר עלינו, ברמת, כשמדובר בחוסן, זה משמעות. יש סיבה למה אתם עושים את מה שאתם עושים. כל פעם שאתה רואה משהו שהוא מזעזע, אין לי שום ספק, אני שומעת סיפורים, אני ראיתי תמונות, אני מבינה במה מדובר. אתה חייב לשאול את השאלה שלך, למה המשמעות של מה שאני עושה. כי המשמעות כאן היא נעלה, וזה מה ששומר עליכם. אתם מנסים לזהות לאנשים את האהובים שלהם. אתם מנסים לאתר את הנעדרים שלנו. מה שאתם עושים נותן לנו, לעם הזה, יכולת להתאושש, להתמודד, לדעת, לפחות לצאת מהמקום הזה של חוסר ודאות. כל תמונה שאתם עוברים עליה יכולה להציל עולם שלם, יכולה להציל משפחה שלמה. יש כל כך הרבה משמעות בעבודה שלכם, כל כך הרבה משמעות. אתם הרי לא עוברים וגוללים בדבר הזה סתם כי בא לכם לראות תמונות מזעזעות, זה לא פורנו, אוקיי? כי יש גם פורנו זוועות, הרי אנחנו מכירים את המונחים האלה. אתם לא שם. אתם עושים את זה בגלל משמעות, בגלל שליחות, וזה שליחות לכל דבר, כמו זקה, כמו המזפניקים, כל האנשים שכרגע מתעסקים, הזוועות הכי גדולות. אז דבר אחד זה להתחבר כל הזמן למשמעות, לזכור את זה, לשים את זה פה, למה אני עושה את מה שאני עושה, למי אני עוזר כרגע, למי חסר ילד, זה נשמע נורא להגיד את זה, למי חסר ילד, למי חסר האישה, האם שלו. ואם אני אתן לו את הפיסת מידע הזאת, אני יכול הרי להציל בן אדם, אני יכול לשים אותו במקום שלפחות הוא יכול לנוח. אוקיי? יש פה משהו משמעותי, באמת ברמות אחרות. זה אחד. אחרי שדיברנו על רמת המשמעות, אני רוצה שתסתכלו שנייה, הרבה פעמים יש תמונה מאוד מסוימת שתופסת אותנו. אנחנו רואים הרבה מאוד דברים, ובדרך כלל, אם יש לי כבר פלשבקים, יש תמונה אחת בדרך כלל או שתיים שתקועות לי בראש. תשאלו את עצמכם למה דווקא התמונה הזאת. למה דווקא זה? מה מופיע שם שעושה לי טריגר? כי אם אתם תמצאו מה זה, אתם תדעו לצאת מהצד השני שלו. לא תדעו מה זה, לא תדייקו, אתם תסחו בתוך ים של קושי. אוקיי? אז המקום הזה הוא מאוד מאוד משמעות. אוקיי? למה דווקא האימג' הזה? מה היה שם? נכון, זה נורא, נכון, זה מזעזע, נכון, זה... למה המוח שלי פס דווקא שם? אולי בגלל שיש לי אימא באותו גיל. אולי בגלל שיש לי ילד באותו גיל. אחד הגורמי הסיכון שאנחנו יודעים, כשמדובר באנשים שעובדים כ-first responders, וכרגע אתם באמת אנשי חירום, זה נחשב לחירום העבודה שלכם, אין מה לעשות, זה כרגע הקו ראשון של חירום. גורם סיכון הראשון הוא ילדים. כל אירוע שיש בו ילדים הוא אירוע עם גורם סיכון הרבה יותר גבוה לפיתוח של טראומה. אלה המחקרים, ככה זה נראה. בסדר? אז אנחנו יודעים לדוגמה שכשהיה הפיגוע הישן והמוכר במסעדת סברו בירושלים ונהרגו שם 5 ילדים, אז צוותי החירום הגיבו אחרת ביום למחרה. תגובות הסטרס האקוטיות שלהם היה אחר. כשמדובר באירוע עם ילדים קשה מאוד. אז קודם כל תמצאו למה. למה זה פוגע בי?
למה זה שם, למה דווקא האימג' הזה קופץ? אל תברחו מהאימג'. אני אומרת לכם, אני אומרת לכם דברים שהם כאילו קאונטר אינטואיטיב, כאילו אחר ממה שכולם יגידו לכם. אני אומרת לכם את זה, כי זה מה שאנחנו עושים וזה עובד כאילו מעולה. האינסטינקט הוא לברוח מהדימוי? אל תברחו מזה. התעוררת מפלשבק, קפץ לכם, תשבו איתו. תשאלו אותו שאלות, למה דווקא התמונה הזאת, מה יש בתמונה הזאת, מה פספסתי, מה ראיתי, למה זה קופץ? אם המוח שלי אומר לי שיש שם משהו, תשאלו את השאלות, למה? כי ברגע שאתה שואל שאלות, אתה מייצר שליטה. וברגע שאתה מייצר שליטה, אתה מפחית את התסמינים של הסטרס, אוטומטית זה קורה. אתה רוצה להיות במקום שאתה בשליטה על האירוע, ולא האירוע בשליטה עליך. וזה אומר שזה שיש לי פשבקים, לא אומר שאני לא יכול לשלוט. אני רוצה להבין, למה דווקא זה? תשאלו. תתמקדו, תשאלו שאלות קשות, תשימו את זה מולכם ותגידו למה דווקא אתה, האם יש לי איזה חיבור מיוחד, לפעמים בתוך התמונה דרך אגב יש דברים אחרים שעולים, זה לא בהכרח מה שאתה רואה במרכז התמונה שאתה אמור להתרכז בו, זה חפצים מסוימים שיושבים סביב, ויכול להיות שהעין שלכם קלטה שם משהו שעשה לכם תחושה של חיבור, זה בדרך כלל שם, זה בדרך כלל מגיע מחיבור, אוקיי? תסתכלו על זה. תתחברו לזה, אני אומרת לכם דברים שהם קשים, תבכו, כי ברגע שאתה מתחבר ואומר אוקיי, אני אתן לזה את התשומת לב שזה מצריך, אני אקה את זה רגע כי הבנתי מה זה, זה ילך. The only way out is in. Touch it, understand it. קודם כל awareness, קודם כל מודעות, אחר כך לגעת בזה, לתת לזה שנייה מקום לרגש, ואז לדעת לשחרר את זה. זה הדרך היחידה. מה שקורה בדרך כלל אנשים, יש להם פלשבקים, הם נורא נבלים מהם, קמים, מדליקים טלוויזיה, עושים ככה, עושים כזה, עושים כזה, עושים סוג של דיסטרקשן, מנסים ככה כמה שיותר לברוח מזה, וזה בא שוב. יש סיבה למה זה שם. תיקחו שליטה על החיים שלכם, תיקחו שליטה על המנטל סטייט שלכם. אני אומרת לכם, חוזרת ואומרת, אפשרי, אנשים עושים את זה, וזה לא בהכרח יפתח אצלכם PTSD. אני אומרת עכשיו הערה גורפת, שרוב המטפלים כנראה יחנקו אותי על מה שאני אומרת. תפסיקו עם הממבו ג'מבו הזה, שלכולם כרגע יש פוסט טראומה. זה פשוט לא נכון. אתם מתעסקים כרגע באמצע החירום, אתם בתוך הטראומה כרגע. אנחנו לא בפוסט, אף אחד לא בפוסט טראומה עדיין. זה בכלל לא שם בציר הפתולוגי בכלל. אז כל אחד שמדבר איתכם על פוסט טראומה, תגידו לו שילך לנוח. זה אחד. דבר שני, תבינו, שהחוסן שלכם והיכולות שלכם כרגע שומרים עליכם. העובדה שאתם מתעסקים במשהו שהוא חרדת קודש, היא משמעותית. קחו פיקוד על האירוע, ואל תיתנו לאירוע לנהל אתכם. ואני לא מסכימה עם זה שהמחשבות, אני זורם איתם ומנהלות אותי, זה פשוט לא נכון, אתה יכול לנהל את המחשבות שלך. כל מה שאתה חושב על זה, אתה מבין שיש משהו אחר יותר גבוה שמנהל את האירוע. תנהלו פה. ממש ככה. עכשיו תראו, ברגע שאתם רואים משהו, תסתכלו על הגורם, על, על, על הסימפטומים, בסדר? תבינו איפה הסימפטומים שלכם יושבים, כי יש כל מיני סימפטומים, סימפטומים של סטרס מתבטאים בכל מיני, אני אדבר רגע על הסימפטומים הסטנדרטיים שכולם חווים אותם, אבל לא ממש יודעים אם זה זה או לא זה. הדבר הראשון זה עצבנות יותר. דריכות יתר, עצבנות יתר, תגובות ככה בהלה מוגזמות, כל דבר, חוסר שינה. כשאתה רואה כאלה אימג'ס, אתה לא אמור לישון טוב. מה לעשות? אני לא מכירה בן אדם במדינת ישראל שבשבוע האחרון ישב טוב. אנשים לא ישנים טוב, בטח לא בדרום, אני חיה בדרום, בטח לא בדרום. עכשיו אני יכולה להגיד לכם שזה טוב שאתה לא ישן טוב, אתה לא אמור. אנחנו אמורים להיות כרגע בזמן של הישרדות, כרגע הייתה מלחמה מטורפת פה על הגבול, יש פה עדיין מחבלים שמסתובבים, יש פה רקטות שעפות, בואו, אתם לא אמורים לישון. אם מערכת ההישרדות שלכם אכן עובדת כמו שצריך, אתם לא אמורים לישון. מי שאמור לישון זה מי שאצלו ישן ושקט והכל סייף. אז אם אתם מרגישים רמת עוררות גבוהה, בגלל שאתם מבינים שיש רמת סכנה גבוהה, זה אומר שמערכת ההישרדות שלכם עובדת נכון. תנו לו תוקף, תגידו לו סבבה, טוב שבאת, אנחנו שמחים שאת כאן. כשאנשים מתעוררים, אתמול התקשרה אליי מישהי מסדרות ואמרה לי, אני לא ישנה, אני לא יודעת מה לעשות, אני כל כך מבוהלת. והיא קמה, היא מתעוררת וחושבת שיש לה מחבלים בבית, בסדר? אז אני אומרת לה, אוקיי, כשקמת והתעוררת,
הבנת שהם מחבלים? הבנת. יופי. ומה את עושה אז? אני מנסה לישון ואני לא מצליחה. אז אמרתי לה, אל תנסי לישון. תפתחי את המחשב, תתחילי לעבוד. אל תילחמי בדבר הזה. הרי מה קורה? יש תחושת הישרדות, תחושת סכנה, אתה נכנס לעוררות, האינסטינקט הוא אקשן, האינסטינקט הוא לא ללכת לישון. אז אנחנו מנסים נורא להתחפר, כי כאילו אנחנו בטוחים. לא, לא, צריכים עכשיו, תתחילי לעבוד. אתם יודעים מה קורה בדרך כלל? כשאתה לא נלחם בזה, אתה נרדם. אתה פשוט נרדם. לוקח רבע שעה, חצי שעה, שעה. אם עושים מזה עניין, זה הופך לעניין. אם לא עושים מזה עניין, זה לא עניין. זה השורה התחתונה של הדברים. אז אלה חלק מהסימפטומים שדיברתי עליהם. אם אתם מרגישים את עצבנות היתר שלכם, עוד פעם, מודעות זה כלל מספר אחד. תבינו שאתם שם. דבר השני שתשאלו את עצמכם זה למה. אני מבין שזה נורמלי, אני מבין שאני עצבני, אני מבין שאני קצר, כי אני בסטרס נוראי. תדעו לכם שברגע שאתה מבין את הסטטוס, מתקף את זה, אומר את זה, אוטומטית משהו קורה לך ברמת הלחץ. פשוט ככה. מודעות, פסיכואדוקציה, יש בזה הרבה מאוד, זה נותן הרבה מאוד יכולות וזה מגביר חוסן. ברגע שאתה יודע מה קורה, אתה בשליטה על הסיטואציה. אתה אומר, טוב, אני לא השתגעתי. לא השתגעתי. אני בסטרס נורא גבוה, אני רואה דברים שאני לא רוצה לראות, אני רואה דברים שבטח רואים בסרטים דרך אגב, לא דברים שרואים, זה בסרטים הכי גרועים לא רואים, בואו. המציאות פה עולה על כל דמיון לצערנו. אז אתה מתקף את זה ואתה מנרמלת. מתי אתה רוצה להרים דגל אדום? אם אתה מוצא את עצמך עם אפקט שטוח, שאתה לא מסוכל, משהו ברמה של היכולת שלך להביע איזשהו רגש הולך לאיבוד, ואתה מרגיש שאתה ממש נמק מבפנים, תרים דגל, תבקש עזרה. תבקש עזרה מאיש מקצוע, תבקש עזרה מהחברים שלך, תבקש עזרה מהאישה. הדבר שנראה לך הכי מטריד זה הניתוק. אם מטריד אותי ניתוק, כן, כי כשיש ניתוק, אז הרבה פעמים אתה גם בחוסר מודעות, אתה כאילו לא מודע לעצמך. יש איזה משהו שנורא נורא נחסם, ואדישות יתר. יש משהו בדבר הזה שמנתק אותך מהאירוע, והוא לא ניתוק טוב. יש ניתוק שהיא ניתוק, אני אומר, אני כרגע ראיתי סבאות, אני יוצא עכשיו לחוס קפה וסיגריה, או אני יוצא עכשיו ורואה איזה סרטון מטופש, אני רגע עוזר לעצמי להתאבריר. זה משהו אחד, זה ניתוק חיובי. ניתוק שלילי זה שאתה אפילו לא במודעות ואתה ננעל לתוך עצמך. שם אתה רוצה לשים לב. ואנשים סביבך צריכים לשים לב. שמרו על עצמכם. זה, אני רוצה להגיד, עוד פעם, לא יכולה to express it enough. אנשים יקרים, אתם לא בהכרח תפתחו פוסט טראומה, ואתם לא בהכרח תהיו מצולקים. אתם עושים עבודת קודש, אנחנו צריכים את זה, אחרת אף אחד לא מבקש מכם לעבור על זה. זה נותן לנו מידע לגבי אנשים שאנשים אוהבים, לגבי אנשים שחסרים לנו, לגבי אנשים שאולי נפתור ואנחנו לא יודעים. אתם עושים פה משהו שהחיבור למשמעות שלו הוא קריטי. תעטפו את עצמכם בחברים, תעטפו את עצמכם במשפחה, תעטפו את עצמכם במשמעות מחוץ לדבר, בדבר ומחוץ לנו. כי אם אין משמעות לחיים שלי, אם אין משמעות מחוץ לדבר הזה, אז אין משמעות בכלל, נכון? אני פה, אנחנו עוד פעם, משפט שאני אומרת כל הזמן גם לכתבים, מדינת ישראל נלחמת כי מאהבה, היא לא נלחמת משנאה. אנחנו נלחמים על הבית שלנו כי אנחנו אוהבים את האנשים שלנו, ואנחנו אוהבים את הבית שלנו. אנחנו לא חמאס, הם נלחמים משנאה, אנחנו נלחמים מאהבה. ויש משהו נורא נורא מחבר באיך שאנחנו מתנהלים ומה שאנחנו עושים. תתחברו לשם, תדעו לכם, יש בזה מלא כוח ומלא חוסן. צמצמו את החשיפה לטלוויזיה, באמת, כל 3 דקות עולים 8 מטומטמים אחרים, ומדברים בערך את אותו דבר שהשמונה הקודמים אמרו. תשחררו, תמננו, תראו את זה פעם ב', תבינו פחות או יותר מה קורה. יותר גרוע מ-1400 נרצחים ביום, אני חושבת, אין יותר מדי חדשות אחרי זה. תשמרו על עצמכם. ובאת להגביר פעילות? אני בעד להגביר תמיד את כל המקום הפיזי, כי סטרס יושב בגוף. אז פעילות כזאת, כן. כל פעילות שמחברת, כל פעילות של חוסן. חוסן זה אומר לכידות, זה אומר משמעות, זה אומר דברים שקשורים לאהבה, זה אומר דברים שקשורים לשמחה. זה בסדר? עדיין, לשים שיר טוב ולרקוד ולהוציא את כל מה שיש לך. יש משהו באנרגיות האלה ששומרות עלינו. אלה שמתו, אני לא רוצה לדבר על זה, זה נשמע נורא מה שאני אומרת, כי עדיין זה נורא נורא מוקדם, אבל אנשים מתו שם בפסטיבל של אהבה. בפסטיבל של אהבה, זה לא אנשים מדוכאים, זה פסטיבל של אור. אתה לא יכול להתחבר רק לאנרגיות שליליות, זה לא המקום. זה לא המקום.
אנחנו, יש לנו, אני לא רוצה להישמע כמו איזה קלישאה מהלכת, אבל יש לנו פה משימה. המשימה שלנו היא לשמור עלינו, המשימה שלנו היא לשמור שאנחנו עדיין נמשיך לעבוד עם אור ולא עם חושך. וכל מה שאתם עושים, אתם עושים מאהבה. צריך לזכור את זה בתוך האלה מילואים, והלוואי ומי ששומע אותי עכשיו בוכה, כי אם אתם מזילים דמעה זה אומר שאתם בסדר. זה אומר שאתם בסדר, שאתם שומרים על עצמכם, שקשה תבכו, שצריך תעשו, תתחברו למשמעות, תנרמלו, תבינו את הסימפטום, הם תהיו באירוע ותנהלו אותו. זה ישמור עליכם. אני מקווה שזה עוזר, אנחנו לא יכולים לעשות את זה יותר מדי ארוך, שזה דרך עוזר. אנשים. עוד שאלה אחרונה, איילת, קודם כל תודה על ההתגייסות ועל ההכוונה שהיא כל כך כל כך חשובה, לחזור, אם קוראים לי עוד פעם למילואים, לעוד כמה ימים כאלה, או לעוד משימה כזו, מה דעתך? עניין של משמעות. עניין של משמעות. אני יכולה להגיד לך, תראי, אני שמעתי, בתקופה שלפני המלחמה הזו, היה הרבה מאוד פילוג, המון פילוג. היה מאוד מאוד קשוח להיות פה. לא קשוח כמו עכשיו, אבל היה מאוד קשוח. והיו כל מיני אנשים, כולם יצאו בכל מיני הצהרות, בסדר? אלה שלפה ואלה שלפה, ואני לא נכנסת לפוליטיקה של זה, אני פשוט אומרת, היו מלא דברים. בסופו של דבר, אנשים טסו מקוסטה ריקה ומארצות הברית, ומדרום אפריקה, ומכל חור בעולם הזה, כדי לחזור הביתה. היה שם משהו שקשור למשמעות, אנשים התגייסו למילואים, נחתו והתגייסו למילואים. יש משהו בתחושת המשמעות שלא לשבת על הגדר, של להילחם בשביל מה שאתה מאמין בו. עכשיו, מה שאנחנו מאמינים בו, זה שלא יכול להיות שיש כזה רוע שמסתובב, ואנחנו ניתן לו להיות. מה שאנחנו מאמינים בו, זה שאנחנו אנשים של אהבה. ולפעמים, בשביל אהבה צריך לשמור על הבית, ולפעמים זה אומר לעשות דברים שלא בא לנו לעשות. אז את שואלת אותי אם להתגייס למילואים או לא, אני חושבת בוודאות כן. אם אני הייתי בגיל, זה מה שהייתי עושה. לא הייתי חושבת פעמיים. לא הייתי חושבת, אני מתגייסת במילואים שלי. המילואים שלי זה כל היום להיות בזומים, כל היום להכשיר מטפלים, כל היום להיות בהתערבויות, לעשות מה שאני יכולה לעשות, בהתנדבות. יש מילואים שהם מילואים כאלה, ויש מילואים, כל אחד ברור. מהמילואים שלו. לא, אני מתכוונת יותר בהיבט הנפשי, שאם ראיתי תמונות קשות וקצת הושפעתי ועבדתי עם עצמי, אני וחזרתי כבר חושבת, לאיזון, אבל האם אני אעמוד בעוד סבב? כן, אני אגיד לך גם למה. כי אם אתה הצלחת להחזיר את עצמך לאיזון, אז אתה יודע איך. ואם אתה יודע איך, אז אתה יודע איך. זה זה. ואת תהיו אומרת כל במקום הזמן של להיות מחובר מסוגלות. לתכלית שלשמה זה קורה תבינו ולמשמעות. את האירוע, וכל הזמן תשתמשו באותם כלים. וכשהסימפטומים שלכם גדולים מדי, תעצרו שנייה ותשאלו למה זה ככה. באמת. אני באמת חושבת שאם הצלחתם להגיע למקום של איזון, ורגע לפתור את זה, ורגע להבין את זה, הבנתם את הקטע, הבנתם איך עושים את זה. קחו את המסוגלות הזאת ותשכפלו אותה. אל תימנעו. כל פעם שנכנסים למקום של הימנעות, הימנעות זה סימפטום של פוסט טראומה. כל פעם ומה שאנחנו שאני נכנסים למקום שומעת של ממך הימנעות. מאוד חזק זה את האמונה שלך בכלים שיש לאנשים, דרך השיחה עם עצמם, דרך יצירת משמעות, דרך בטח. חזרה לשגרה, דרך להתחבר לדברים המשמעותיים והטובים של החיים. זאת אומרת, קושי בא לפגוש אותו, לשאול מה הוא מבטא, לא לברוח ממנו, לבכות אותו ולהזיז אותו. המסוגלות שלנו היא מטורפת, היכולות שלנו הן מטורפות, בדרך כלל החשש הוא מבחוץ, אנשים שכל הזמן נותנים לנו כל מיני לייבלס, כל מיני תגיות, אוי, אתה כנראה פוסט-טראומטי, אוי, אתה רואה את זה, תיזהר שככה יקרה, די עם השטויות, באמת, די עם השטויות ודי עם הרעשים, יש יותר מדי רעש, באמת, יש תחושת מסוגלות נורא נורא גבוהה, יש תחושת התגייסות נורא נורא גבוהה, ואם בכל תתחברו זאת מישהו לשם. מרגיש ניתוק, או את אומרת ניתוק ו... אמרתי, יש זה נקודות שהן הזמן. נקודות שבה אתה רוצה להרים את הדגל. המקום הזה שאתה מרגיש קצת מת מבפנים, מנותק, flat affect, זה אומר אפקט שטוח, בלי רגשות, בלי כלום, תרימו דגל. עכשיו תשמרו על החברים שלכם. יודעים איך זה נראה. תסתכלו. תשמרו על בני הזוג שלכם, תשמרו על החברים שלכם. אני מקווה שהדבר הזה יגיע לעוד הרבה מאוד אנשים. ודפיקות לעברי, יותר סימפטומים כאלה של... שיקות לב, רעידות, זה סימפטומים של סטרס אקוטי, זה נורמלי לחלוטין, אבל עוד פעם, אם אני נמצא במקום שאני רואה משהו, עכשיו, אם אני מסתכל על משהו, הרי תחושת הסיכות לב וסטרס אקוטי קורה בדרך כלל כשאני ממש בתחושת סכנה מיידית, נכון? עכשיו, אם אני רואה תמונה ואני מרגיש תחושה של סכנה מיידית, אז עוד פעם, תשתמשו בכלים שלכם, הרי אני לא בסכנה כרגע. ותשאלו את השאלות, אלה השאלות, 0 עד 10, כמה אני בסכנה? התשובה בדרך כלל תהיה 0. אני לא בסכנה. ואז אתם חייבים לשאול את עצמכם את השאלה הנורמלית. אז רגע, אם אני לא בסכנה, אז מה כן קורה לי? למה אני מגיב ככה? עכשיו, קודם כל תתייחסו לגוף.
אל תיבהלו מהדפיקות לב, זה נורמלי. אל תיבהלו מהרעידות האלה. כשיש רעידות, הדבר הראשון שאתה רוצה לעשות, אתה רוצה לשחרר את הגוף ולא להיצמד אליו. שחרר, תעשו את התנועה יותר גדולה, תנו לגוף ללכת למקום שהוא רוצה ללכת. שחררו אותו, תעזרו לו. עוד פעם, אבל זה חשוב מאוד. לקיחת אחריות. זה לקיחת אחריות. זה לקחת את, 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 את השליטה על הדבר, במקום לתת לדבר לשלוט בך. אני רועד, אני לא יכול, אני לא מסוגל. לא, שלטו בו, ואז תשאלו את השאלות, למה רעדתי? מה שמה? מה ראיתי? מה עשה לי טריגר? אוקיי, הבנתי. בסדר? כזה. אני מאוד רוצה להודות לך, וזה משאב מאוד מאוד חשוב לאנשים שנתנו הרבה הרבה, ואנחנו מודים להם מאוד ועל כל העבודה הקשה בעזרה הזאת של עבודת להיות קודש, עבודת עבודת קודש, להיות בחזית. קודש. אז אנחנו מודים להם, נותנים כוחות, ותודה על הכלים והמשאבים, הם עוזרים מאוד. תודה, איילת. תודה רבה.